תגידו חברים, מה אתם חושבים על כל מה שקורה עכשיו עם הקורונה? קורונה? הקורונה זאת מחלה חדשה, בגלל זה חיכינו לחיסון. קורונה זו מחלה חדשה, אבל החיסון שלה קיים כבר 7 שנים. השנה אין שפעת כי כולם הולכים עם מסכות. השנה יש קורונה כי אנשים הלכו בלי מסכות. כל מי שאומר לך שצריך יותר מ10 שנים בשביל לאשר את החיסון זה פייק ניוז. חיסון יעיל, הוא כבר נוסע 4 חודשים. חוצפן האדם הזה שיוצא בלי שהוא מחוסן ומסכן מחוסנים. הגיוני שיהיה לי קורונה אחרי החיסון. תתחיל לפתח חשיבה עצמית ותתחיל להקשיב למה שאומרים לך בחדשות. אם אתה עושה ספורט אתה יכול להיות בלי מסכה, כי אתה עושה ספורט שזה בריא, אז אתה לא יכול להידבק ואתה לא יכול להדביק. גם אדם שאין לו תסמינים של חולה, הוא חולה. לא הייתי מוכנה לצאת עם גבר שמסתיר ממני דברים, אפילו דקה אחת. אבל זה שיש חיסיון 30 שנה לקורונה זה לא אותו דבר. אין קשר בין מבצע החיסונים לזה שהקורונה עכשיו פוגעת גם בילדים. אם אתה לא תתחסן יפטרו אותך מהעבודה הזאת שאתה לא אוהב. מי שיודע לנהל את המגפה הזאת זה רק פוליטיקאים. כל הרופאים האלה זה סתם קונספירטטורים. לקורונה יש בול תסמינים של שפעת. אבל זה שונה. ראש הממשלה דיבר עם הקורונה, היא אמרה שהיא תחזור בחגים. חובה לשים מסכה גם אחרי החיסון. ואפילו 2. לא אכפת לי שישימו עלינו שבבים, גם ככה יודעים עלינו הכל. וואו. תקשיבו, כל מה שאתם אומרים לי פה עכשיו זה נשמע לי פשוט הזוי וכל כך לא הגיוני ברמה שאני השתכנעתי.